לכולם בעוד פרק של במה לא עזוזל לא נשחק משחק מוזר זה לא משחק, אני נותן כאן לך כמה משחקים מלוקה ואז תשים לב איך הם מציינים מה זה? מה זה? מיינקראפט מיינקראפט, הנה קריפי זה כל מה שעושים במיינקראפט, כן, כן, אלק, או, זה המחאה היה משחק מצחיק, אתה רק חייב ללחוץ על משהו שהקווה שמות, שימו לב, אני מכוון את זה אלה, אש, אש, וואטום, בוא נראה מה עכשיו. It's a me! מריו! לאג'י מריו! מריו ובית האורחות. מריו ובית האורחות. באו לי שניים. וואטו! טוב, נראה, המשחק האחרון זה היאבקות מפגרת, האמת היא, היאבקות מפגרת. פיצה. מוכן? ג'י ג'י? פקן, פקן. יאה. קח את זה ואת זה, אמא לה, אני... זה הדבר שהכי היה. אז לא שוביתם במה, לעזאזל. אני משחק!